שלום לך כאמור מרים רונן. מרים רונן היא מרכזת תוכנית מתרגמי מקרא באוניברסיטה העברית, ואנחנו הזמנו אותך מפני שאת פינית במוצאך. את אמרתי מקודם, רואים את זה על עצמות על החיים שלי. מה לעשות עם הגנים, נו? ואת לא יהודייה, את הגעת הנה ב-67, גם בעלך איננו יהודי, החלטתם להישאר בגלל אהבת התנ"ך. בדיוק. עכשיו, את דוברת נורווגית או בעלך הוא זה שדובר נורווגית? בעלי יודע, אני יודעת רק פינית מצוין, אני יודעת פינית מצוין. אני מייצג את כל הסקנדינביה, עכשיו זה בסדר. הופיע תרגום חדש של התנ"ך לנורווגית. כן. מסתבר שבניגוד להשערות המוקדמות שהוא יימכר במהדורה הראשונה ב-25,000 עותקים, יש פשיטה על החנויות, החנויות התרקלו, הנורווגים רוצים לקרוא תנ"ך, צריכים להדפיס מיד עוד מהדורות. כן. וזה כמובן נפלא. אנחנו הרי כתבנו את התנ"ך. בדיוק, בדיוק. אז זאת הזדמנות לדבר קצת על תרגומי התנ"ך בכלל. מצוין. כמה תרגמים יש לתנ"ך בעולם? טוב, זה התחיל לפני הרבה מאוד שנים, שהתחיל התהליך שיצא מהארץ, הכל זה נכתב פה. כן. סך הכל. והתחיל בעולם הרומאי. קודם הספטואגינטה, העולם היווני, תרגום ה-70, אחר כך הוולגטה, התרגום הרומי. אבל רק בשנות ה-1400 התרגום האנגלי הראשון, לעמך. כן. והייתה התנגדות לזה, בקיצור התחיל ב-1400, 1600 בגרמנית, בפינית, 1648, אנחנו מאוד מתקדמים, שים לב. כן. בנורווגים קצת אחרי זה. עכשיו, מה שמעניין הוא שהתהליך הזה נמשך. כלומר, ההתרגשות הייתה בנורווגיה בגלל שהם אמרו, גם כתבות שכתבו על זה אחר כך, היה על זה שזה חלק מהתרבות שלנו. אז זה אולי הפתעה כן, אבל היה להם תנ"ך מתורגם קודם. כן, אבל לפני 30 שנה תורגם. לפני הרבה יותר מזה, אפילו ב-1400. לא, אבל יש האחרון, נדמה לי, לפני 1978 היה קודם. מה שהיה מיוחד בתרגום הזה, שזה בשביל הנוער. כי הנוער מתרחק כמובן מכתובים כאלה. וכתבו את זה במיוחד לנוער, וגם משוררים היו מעורבים בזה. זה הפך למין אין. לקרוא את התנ"ך הפך לאין. וגם, ועוד דבר מאוד מאוד חשוב, וזה לענייננו, הוא היה שמו הרבה יותר לב למקור, כלומר, מגילות מדבר יהודה וכולי. הובאו בחשבון בתרגום. למשל, כיצד גילוי מערות מדבר יהודה והעברית המיוחדת שלהם השפיעו על התרגום החדש של התנ"ך לנורווגית? עצם העובדה שהטקסט המקראי, שמתווכחים על מה הטקסט המקור שממנו מתרגמים בכלל, זה סיפור גדול, חשבו החכמים, מתכוונת בחכמים במרכאות, באוניברסיטאות, שבטח העתיקו לא נכון, ובטח לא היה מדויק וכו', ופתאום מוצאים שמגילות מדבר יהודה, והמסורטיק טקסט, מה שנקרא בעולם המדעי, אז זה די דומה, כלומר לא היה ניקוד. בכל אופן, הדמיון שבזה, אז יש ביטחון יותר בתרגום עצמו. הבאתי פה את הספר שאנחנו מדברים, זה בעצם התרגום, הספר הזה, ממנו מתרגמים כל התרגומים בעולם. עכשיו, אני לא עניתי לך לשאלה שהיא חשובה מאוד. בעולם יש 461 שפות בדיוק, בדקתי את זה לפני... שפות שתרגמו אליהם את התנ"ך. את התנ"ך העברי. אבל יש נדמה לי כ-6,000 שפות בעולם, נכון? יש 6,000 שפות בעולם, אבל קטנים. הן נשמדות אחת ליום בערך, אבל זה השפות הגדולות, בערך 460. ומה שמעניין שהתהליך הזה נמשך. מה זה נמשך? נמשך. בבית הספר שאת מעורבת בו. אז מה, באים אנשים מהעולם... יש תוכנית שנוסדה לפני 16 שנה עם האוניברסיטה העברית בצוות תלמידי חו"ל, כלומר אלה שמלמדים אותם באנגלית או בצרפתית. נוסדה תוכנית מיוחדת כדי לחנך, to educate את אלה שמתרגמים את התנ"ך מהמקור, כי הרעיון היה, לפחות אם אתם מתרגמים, תרגמו מהמקור. ולא מאנגלית או צרפתית, כמו שעושים בעולם השלישי. למשל, איזה תלמידים שוהים עכשיו? מאילו מדינות? יהיה לך מאוד מעניין. כי הם מדינות כמו הקורס שמתכונן לבוא בעוד שבוע, ואנחנו מקווים שמשרד הפנים ייתן מהר ככל האפשר את הוויזות לזה. כל השנה 16 שנים קיבלנו ויזות ממשרד הפנים, ואנחנו מחכים עכשיו לזה, כי הקורס מתחיל כבר בעוד שבוע. אז הם מגיעים ככה, מסנגל, ממאלי, מניגר, מחוף השנהב, טוגו ובנין. דוברי צרפתית. דוברות צרפתית. דוברי צרפתית. זאת אומרת, לינגואה פרנקה של הקורס, הוא מלומד על ידי הפרופסורים באוניברסיטה העברית, ממש בצרפתית. והם, להם, כל אחד יש שפה שונה. אז הם ידברו בשפות האפריקאיות, שזה יתורגם לשפות האלה. לא, הילדות הבצרפתית... כמה לוקח התרגום הנורווגי, למשל? כמה שנים לקח תרגיל? הם התחילו את התרגום הזה בשנת 2000,
וגמרו אותו עכשיו 10 שנים. יותר מ10 שנות עבודה. אבל יש להם ידע בעברית וביוונית לגבי החדשה. דיברנו על התרבות שמשפיעה על אופי התרבות. למשל, יש הסיפור הידוע שהמתרגם הגר של התנ"ך לארמית לא אהב שנא את האנשת האל, כלומר פרסוניפיקציה. ולכן כל פעם שנאמר יד אלוהים, נגיד, וירא אלוהים את גבו ואת פניו, כמו בפרשת בסיני, מסתור הסלע. אז הוא אמר, הוא שינה את זה, זאת אומרת, הוא תרגם את זה אחרת. עכשיו, תרבויות, יש דוגמאות אחרות כאלה? יש את המילה שלג. שלג? כן, בישעיהו כתוב, אם יהיו חדייכם כשני, כשלג ילבינו. נכון. עכשיו, בא לנו מישהו מארץ אפריקאית, הוא אומר, אין לנו שלג, מה עושים? כן. אז תרגמו באותה שפה, כי יש לנו היכרות עם המתרגמים האלה לגבי מאוד שנים, ומעניין לראות כל אחד בא עם התרבות שלו לעניין, והוא כמובן יתרגם מתוך הידע של העברית לתרבות. אז הוא כבר יודע מה זה שלג, נגיד, כי הוא בירושלים היה שלג, והם התפלאו למה הוא לא איך יתרגמו? אז הם כמו החלב של לבן כמו חלב. כי באותו... זה יופי. אז זה נורא מעניין. לכן כל כך חשוב שהמתרגם הוא מהעם עצמו. תודה רבה. אז יש מה עוד לספר על העניין, כי זה מאוד מעניין שזה ממשיך הלאה. התרגום של התנ"ך לימים שונים. תודה רבה לך. ותודה לכם על שצפיתם בתוכניתנו, וערב טוב לכם.